דקה. ברוכים הבאים, אנחנו ממש שמחים שבאתם, שמחים לראות פה כל כך הרבה אנשים. עוד שנייה גם כולם יקבלו חולצות, שזה בכלל יהיה ממש יפה. זהו בגדול, באמת יהיה לנו מסלול. אמרתי אני און. אני חבר מלחמת מטכ"ל. שאיפה הם? אני לא שומע אותם. תגיד! לא שומעים אותך? כבר. בגדול מה שיש לנו היום טיול קליל, קצר, הכל יציב. הכל בסדר. יש לנו הליכה ממש של משהו כמו 10 קילומטר במסלול כזה, שביל ג'יפים, ורובו סלול, אז בכלל אנחנו גם בירידה. אל תלחצו, אין שום בעיה בדרך. יש לנו מדריך טיולים, רז בוא לפה, אל תתחבא שם בצד. זה המדריך שלנו. גדול מכולם, רז בואלי. הוא חייל! אני לא שומע כפיים. איפה הכפיים? אני רוצה להגיד רק מי הגיע לפה. אתם מוכנים? אני אגיד לכם מי פה. נתחיל יש פה את הצוות של הדר וכמה צוותים מסיירת גבעתי. שם מאחורה. יש פה את כיתות י"א וי"ב וזין של הטכנולוגי. יש פה את אפשר לקרוא לזה השבט מכפר סבא, איך נקרא לזה?